שלום לכם תלמידי חמש אונליין. אני רוצה לאחל לכם המון הצלחה בלימודי המתמטיקה השנה. אני רוצה גם להסביר למה זה כל כך חשוב כן ללמוד מתמטיקה, ואני חושב שהחלטתם נכון, אבל צריך להתאמץ. מתמטיקה לא רק שהיא נותנת בחיים הרבה יותר הזדמנויות בהייטק ובהנדסה ובכל מיני תחומים שיש רק בחמש יחידות מתמטיקה ואי אפשר בארבע יחידות, זה גם בונה אתכם, את הכישורים שלכם. זה נותן לכם חשיבה אנליטית גם בתחומים שהם לא מתמטיים בכלל. יותר מזה, זה בונה נחישות והתמדה וערכים מאוד משמעותיים שבונים את האישיות שלכם. זה לא קל, ואני לא מתיימר לומר שזה קל. אנחנו עושים הכל כדי לעזור לכם, כולל הפרויקט המופלא הזה של מתח 5 אונליין. לכן, אני מאחל לכם שתתאמצו מאוד מאוד, תשקיעו את הזמן. כשיש קושי, תתקשרו לחבר, תתייעצו ותתגברו. אל תוותרו, כי בחיים אסור לוותר. אני אוהב אתכם מאוד, מאחל לכם המון הצלחה.